ראש השנה תפשין פי גימל. החתם סופר נקרא לו כפתור בחליפה. הוא קורא לבת שלו, את יכולה בבקשה לתקן לי את הכפתור? היא אומרת לו בחפץ לב, בשמחה רבה. הוא מוריד את החליפה ונותן לבת. היא חוזרת אחרי 10 דקות, אבא בבקשה, חליפה מתוקנת. הוא מסתכל, אומר לה תודה רבה. אבל תגיד את האמת, לא את תקרנת את הכפתור, נתת לה משרת את הגויה. נכון או לא? נכון או לא? היא אומרת לו נכון. מאיפה אבא יודע? וכי רוח הקודש הופיע בביתנו בפרשבורג, הוא אומר לה, לא רוח הקודש. ממש לא. שימי לב שחמש סנטימטרים מהחליפה, מהחור, מהכפתור, יש חור בחליפה. כשאומרים לבת לתקן כפתור, היא מתקנת גם את החור. כשאומרים לה גויה לתקן כפתור, היא מתקנת את הכפתור. כי כשאומרים לבת שאוהבת את אבא שלה, היא שמחה עם אבא שלה, היא אוהבת את אמא שלה, היא מתלהבת לעשות את זה, היא שמחה לעשות את זה, היא עושה את זה עם כל הלב, עם כל הברן, עם כל הנשמה. נכון שאבא אמר כפתור, אבל אי אפשר להשאיר אותו עם חור בחליפה, זה לא יפה. אז הוא אמר כפתור, היא מתקנת גם את החור. אבל כשאומרים לה גויה, למשרתת לתקן כפתור, היא מתקנת את הכפתור לעשות וי, כי זה מה שאמרו לה, שישאר חור בחליפה. אומר החתם סופר לבת שלו עוד רגע בראש השנה, כל העולם ישיר, אם כבונים, אם כבודים, אם כבונים רחמנו כרחם, אבל בונים. יש בחינה של בנים ויש בחינה של עבדים. אומר החתם סופר לבת, שתי בנות יושבות אחת ליד השנייה, שני בנים יושבים אחד ליד השני, המרחק ביניהם 20 סנטימטרים. אומר החתם סופר לו, לא. עכשיו אני אלמד אותך את היסוד של החיים. זה נראה שההבדל, המרחק הוא 20 סנטימטרים. אבל המרחק האמיתי זה אלפי קילומטרים. למה? כי אחד עובד את הקודש ברוך הוא כמו בן, כמו בת, עם לב, עם רצון, עם התלהבות. ובראש ובלב, חושבים דבר אחד על כל פעולה, אם הפעולה הזו עושה נחת לאבא שבשמיים, או חס וחלילה עושה צער לאבא שבשמיים. אם זה משמח אותו, אני נמצא שם. אם זה מצער אותו, אני לא שם. אני לא שם. זה בן, זה בת. כשאומרים לבן, לתקן, לבת לתקן את הכפתור, היא מתקנת גם את החור. אבל יש כאלה שעובדים את הקדוש ברוך הוא כמו שפחה, כמו עבדים. העיקר שלא יטענות עליהם. הקדוש ברוך הוא נמצא בבית כנסת. מה הוא קשור ליום יום? הוא בכלל לא בראש שלי. הוא לא בראש שלי, הוא לא בלב שלי. הוא בחוץ, הוא בבית כנסת. כל החיים נראים בהתאם. כל עשיית הדשמיה נראית בהתאם. איזה דורות אנחנו נקים, הכל תלוי בזה. איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? אם הוא במרכז החיים שלנו, בראש שלנו, אז על כל פעולה אנחנו נחשוב. כשבת עומדת מול בגד, לקנות את זה או לא לקנות את זה. היא לא תלך על הגבול, כי אולי זה יעשה צער לאבא שבשמיים. כמו שבמסלול, במסלול הליכה ברמת הגולן, אף אחד לא הולך על הגבול. למה כי אפשר לעוף ללמטה? לוקחים חצי מטר לבפנים. ככה זה בכל דבר. ככה זה בבגד, וככה באיזה שיר להכניס לנגן. לא מספיק של השיר, שלזמר יש טריימל. צריך שגם לשיר יש טריימל. ולא בטוח, זה בכלל לא תמיד הולך ביחד. ממש לא. צריך לבדוק אם לשירים שיש לי בנגן, זה מעורר ליראת שמיים או חס וחלילה לדברים אחרים. איזה מכשירים יש לי? אם לקודש ברוך הוא יש נחת מהמכשירים שלי, או יש לו צער מהמכשירים שלי. זה נקרא להדק את הקשר עם אבא שבשמיים. זה נקרא לבוא לראש השון, לא רק עם תפוחים בדבש ותמרים. לזוז משהו. אם כבנים, להדק את הקשר עם אבא שבשמיים. דיברתי השבוע באיזשהו מקום. נקשה אליי מי שיועות, אני יכולה לשאול את הרב שאלה, איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא הלכה למעשה? תכלס, הרי מלך גם בלי שאני אמליך אותו. איך ממליכים אותו? אמרתי, שאלת שאלה יפה. רבי סול סלנטר אומר, ממליכים אותו על כל העולם. וידע כל פעול כי אתו פעלתוי, ויבין כל יצור כי אתו יצרתו, ויאמר כל אשר נשום ובאפו אשר אלוקי ישראל מלך.
ממליכים אותו על תאילנד ועל חוט השינה, על חוף השינה ועל פריז ועל לונדון. אמר רב ישראל סלנטה, אסור לשכוח גם להמליך אותו עליי. אבל איך ממליכים אותו הלכה למעשה? אמרתי לאותה הגברת ששאלה אותי את השאלה, כל אדם, אם זה בת ואם זה בן ואם זה צעיר ואם זה מבוגר, לכל אדם יש איזה שטח שחלילה וחס שם זה שטח מת, לקדוש ברוך הוא אין כניסה לשם. לא, שם לא. יש אחד של המכשיר שלו, אין לקדוש ברוך הוא כניסה. אחד לנגן שלו אין כניסה. אחד למחשב אין כניסה. אחד לארון בגדים אין כניסה. אחת לארון פאות אין כניסה. עכשיו זה הזמן. ריבונו של עולם, אני ממליכה אותך. אני ממליך אותך עליי. אני אכניס אותך לתוך הארון בגדים שלי. לתוך המכשירים שלי. לתוך הנגן שלי. ואני אקבל איזה קבלה דווקא שם שלא כל כך קל לי. וקשה לי. כן, קשה לי להכניס אותך לשם, כי זה היה נעול עד עכשיו. אני פותחת את הדלת, אתה נכנס לבפנים. כמובן שאני לא יכולה לרוץ קילומטרים. אבל קבלה אחת טובה, דווקא במקום שקשה לי, עם קבלה אחת קטנה ריאלית, בתחום שלא קל לי, שם אני אשבור את האני שלי, ואני לדודי אני אתן לך משהו. איזה קבלה אחת טובה. אני אכניס אותך לשם. זה נקרא להמליך את המלך. אמרתי לו אותה גיברת, דוד המלך אומר, כי רחוק מזרח ממערב ירחיק ממנו את פשעינו. למה כי רחוק מזרח ממערב? כי רחוק שמיים מארץ. זה הרבה יותר רחוק, כי רחוק מזרח ממערב. התשובה, שמיים וארץ זה קילומטרים. זה מרחקים גיאוגרפיים. מזרח ומערב זה לא מרחקים, זה צדדים. הקדוש ברוך הוא לא מצפה שנרוץ קילומטרים, כי זה לא ריאלי. לקבל קבלות מעבר ליכולות שלנו, זה בדיחה. ולא מתאים לעשות בדיחות בימים כאלה רציניים, של ראש השנה, עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים. ממש לא. אבל קבלה אחת טובה, ריאלית, דווקא במקום שאני צריך חיזוק, שאת צריכה חיזוק, זה נקרא להמליך את המלך. להכניס אותו. קבלה שמשנה את הכיוון. המרחק בין מירון לאילת 486 קילומטרים. יכול להיות אדם שנסע לאילת לעשות שטויות, אבל הוא עבר את כל כביש הערבה, 4 שעות נסיעה, הוא שמע ברכב, ניצל את הזמן, שמע שיעורי תורה, התחזק, נכנס ללב. הוא קילומטר מאילת, הוא אומר, אני לא מסוגל להיכנס לעיר. הוא עושה פרסה. הוא נוסע למירון, לכיוון מירון, רב שמעון בר יוחאי. 485 קילומטרים מפרידים בינו לבין מירון. אבל לאן הוא יותר קרוב? לאילת או למירון? הוא קרוב יותר למירון. למה? כי הפנים שלו זה לרב שמעון בר יוחאי, והגב שלו זה לאילת. כשאדם עולה על כביש אחד, הוא יגיע לירושלים. כשהוא עולה על כביש 4, הוא יגיע לחיפה. זה כביש, זה מסלול, בסוף מגיעים לשם, אבל צריכים לעלות על המסלול, לקבל קבלה אחת טובה. אני רוצה לסיים. יש בארצות הברית ארגון חסד. מעין עזר בציון בארץ. והם עושים הגרלה סינית, הגרלה, פעם בשנה. הם ניגשו לנשיא ארצות הברית אז, ביל קלינטון, והם אומרים לו, עם כבודו, אנחנו יודעים כמה הלוז של הנשיא עמוס. 10 דקות יתרום לנו, לארגון חסד. וממת עשו עם 10 דקות שלי. נתרגם את זה למיליוני דולרים. איך מתרגמים 10 דקות למיליוני דולרים? הוא שואל. נעשה כרטיס, שמי שיזכה בזה, יזכה לביקור שנשיא ארצות הברית אצלו בבית. יש המון אנשים, הרבה אנשים באמריקה שזה מדבר אליהם. אבל מי שזכה בכרטיס, לא פחות ולא יותר, אברך תלמיד חכם מישיבת לייקווד. ואולי אתה בדיוק מה הוא יעשה עם נשיא ארצות הברית? מה הוא ידבר איתו? איך מקבלים אותו? מקבלים אותו עם רוגלח או עם בורקס? אולי בכלל צריך לפתוח שולחן ב-5,000 דולר? זה ממש לא מתאים לו. מה עושים? אבל איפה שיש תורה, יש חוכמה. אמרו לתלמידי חכמים, הם ביררו, שנשיא ארצות הברית, כשהיה בצבא האמריקאי, הוא מאוד אהב איזה שיר רגש, שיר צבאי. ראשי הארגון סחרו את הכנר מספר אחד באמריקה. עשו איתו חוזה. 8 דקות. אתה צריך ברגע שהנשיא נכנס, לשיר את השיר הזה, ולהרים אותו מהרקיע הראשון, השני, לשלישי, לשביעי. אם העיניים שלו יבשות, קיבלת את הסכום שכתוב בחוזה. אבל אם יש, העיניים שלו בורקות עם דמעות, כפול. וגם זה כתוב בחוזה. כפול מהסכום.
ה-FBI בדקו שם ושלאשר ביטחון, הכל בסדר, והנשיא מגיע עם כל הפמליה, עיתונאים וצלמים. הוא דופק בדלת, הכנר, האברך מקבל אותו עם הכנר, עם להקה שמגבים את הכנר. הוא רק נכנס, הם מתחילים לשיר את השיר. הוא לא הבין איך הם נפלו עליו עם השיר הזה, שיר שהוא כל כך אהב. והם הצליחו, הוא מתיישב בסלון, והם מרגשים אותו, מרגשים, והוא עולה מהראשון לשני לרקיע השלישי ולרקיע השביעי, והוא בשמיים. אחרי 7-8 דקות רואים נצנצים בעיניים של העיניים בורקות. האברך מסמן לכנר, הצלחת. נשארו 2 דקות. הנשיא אומר לאברך, תדע לך, ריגשת אותי. שנים אני לא זוכר כאלה עיניים. קיבלת אותי עם כל הלב, בשמחה, השקעת. מחשבה, כסף וביצוע, ואני מבין את כל מה מה עומד מאחורי השיר הזה. אני מאוד מעריך את זה. הצלחת להפתיע אותי, אבל אני עכשיו להפתיע אותך. כתגמול, הוא מוציא לו מהכיס כרטיס קטן של המספר טלפון האישי הסודי שנשיא ארצות הברית, שרק נשיאים מתקשרים לזה. הוא אומר לו, כך, אם תצטרך את זה, אל תתבייש, תתקשר אליי. במהלך השנה אני אעזור לך. אפשר לקבל את אבא שבשמיים. פעם בשנה הוא מגיע. המלך מתיישב על כיסא המשפט. המלך המשפט. אפשר לקבל אותו כמו שכפי שאמרנו, עם תמרים ועוגות דבש, והכל נחמד והכל דברים טובים, אבל זה לא העיקר. העיקר זה להדק את הקשר עם אבא שבשמיים. לבוא יותר מוכנים, איזו קבלה אחת טובה שמשנה כיוון. לפתוח את השטח המת ולהכניס את הקדוש ברוך הוא לשם, ואז נוכל לבוא למלך ולהגיד לו, ריבונו של עולם, אנחנו ממליכים אותך לא רק על פריז וניו יורק, גם על עצמי. הנה ריבונו של עולם, הכנסתי אותך אליי, לא היה לך כניסה לשם ונכנסת. אני רוצה להיות יותר טוב, אני רוצה להיות יותר טובה. אני לא יכולה לרוץ קילומטרים, אבל אני עולה למסלול ואני רוצה להתקרב אליך. תן לי שנה טובה. הקודש ברוך הוא, בעזרת השם, מי שיבוא ינצל את המומנט, ינצל את הרגע, את הימים של הרוממות, ימים של ההכנה, ויבוא למלך מוכן, השקעת. אתה שמח עם זה שאני מגיע, גם אני אפתיע אותך, וגם אני אתן לך שנה הכי טובה שבעולם. ואני אכתוב אותך, לשנה תשפ"ג, שנה הכי מתוקה שבעולם, הכי שמחה שבעולם, רוחנית. וגשמית, ובריאות, ונחת, וסייעתא דשמיא, ובעזרת השם ימשיח צדקנו ביחד, שנזכה לקבל אותו בשערי ירושלים. שנה טובה, וכתיבה וחתימה טובה. כל טוב.